שלום לכולם, כאן אפיק, והיום אנחנו בפרק בסדרה חדשה של רוקט ליג שנקראת אחים לגולד. כן, אבל בסדרה הזאת אנחנו נצלם רוקט ליג וננסה להגיע לרמת הגולד. וכן, אז בואו נתחיל. רגע, כן, מה? מה המשהו המגניב של אליי שרוצה להראות? כן, רגע, רק איפה זה, רגע. דאבל! גם לבן וגם אדום. טוב, אז נחזור אליכם במשחק שנעשה. אל תגר. כן, אז חברים, עכשיו אנחנו פה. התחלנו וצא על זה אליי. תעצור. פליי! פו. מה זה? וואו. Nice shot. נו! מה? אתה לא... זה שלי! בום! וואו! גול ראשון! תגיד מראש, אני לא יודע מתי. יאללה, חבר'ה, שמנו גול! אם לא משגרים איזה גול שאין לו... אוקיי, אז שם לי פרו ופרו. אז... ננסה. כי אם אתם לא יודעים, שנינו פרויים. כאילו, רמה. גם במציאות. באמת! באמת! לא! שלך! שלך! שלי! יאי! רציתי לקייס! לא נורא לקייס, לא לקייס. העיקר שהם מפגיעים. וואו, איזה גול. פלוקי. פלוי. יאללה, סע. לא, לא אתה. מה? עכשיו אתה אומר לי? תציל את זה. כן. Really? What is this? No, מה יש לך? לא. תראו את הטורבו שלי, הוא לייטנינג. כן, יש לו טורבו לייטנינג. מה אתה עושה? אפילו דאבל ג'אב שלי לא גבוה מספיק. לא. שלך? אולי אמצע, אולי אמצע. כך. אני לא קרוב. אני פשוט עושה פה פליי. סולו. לא! לא הייתי צריך. למה סולו היא אגואיסט? יואו! אוקיי, איפה אותי לקיבינימט? כמה מכם רצו שנעשה סדרה של רוקט ליג? אז כן, אז הנה. לא. קרייזי משהו. אני לא זוכר כל כך את השם. אבל אני יודע מי. ביקש ממני לעשות את הסדרה הזאת. אז הנה, עכשיו אנחנו עושים אותה. שלך אמצע, אמצע. אך, הוא דחף אותי. What the fuck is a block? תגיד, אתה מתכנן לעשות לייב? כן, אני מתכנת. מתכנן. תרים. מתכנן. מה, יש
לי ומתכננו. מה יש לך? באתי להגיד במקומנו, ואני אומר מתכננו. ומה אתם עושים? אתם עושים בופס באוויר. נו, תיקח את זה! שלא יפגיעו! לא יפגיעו, אבל what the fuck. What the fuck? סעיף! נו, סם! לא! ריבון! נובי יודע לעשות את זה. וואו, איזה טאץ'. נו, כל שנייה נוגע לי. שלך? איזה שלך? זוז! מה? לאן זה אף? זה אף לי לקבינימט. אל תעתיק, יא מניה. אומייגאד! אוו! איזה נובו! איך הוא לא רגדף את זה? אוו! הוא לא עדף את זה. הוא רמס שם מפה. דיברתי אליהם בהודעה קולית וכמה שהם יענו והבינו את המסר. אפילו ילד בן שנה שרק סתם מחרטט על העכברי, על העכבר, עודף את זה. הוא יגיד אפה. יכול להיות שהוא עם קונטרולר, אתה יודע. קח שלך על האמצע, אמצע, אמצע. קח אמצע, שלך. וואו. יאללה, אנחנו מנצחים! בום! ג'י ג'י! ג'י ג'י! וויל פלא! אוקיי חברים, נחזור אליכם בסיבוב הבא. אוקיי חברים, עכשיו אנחנו במשחק, עוד משחק, וכן, אנחנו עכשיו נגד פרו, והפינג שלי לא כזה משהו, שלי ושלו. של אליי. מה? הפינק שלנו לא כזה טוב. זה פינק. טוב. אוקיי, אנחנו נגד בוט ופרו. אוקיי. הבוט והפרו. סיפור יפה יפה. הם רק, הם לא יפה. אוקיי, עכשיו, זה שתי פרוים מול שתי פרוים. בוא נראה מה יהיה. לפי השם אני רואה שהפרו שהתצטרף הוא ברזילאי. טוב, שים! נו! נו! לא! איך לא שמת את זה? יש דוק, יש לחץ. אני יודע. וזה משחק לאגי. נו! פיו. קח את זה? טוב. למה עשיתי את זה? אוקיי, זה גול שלי? לא! אפיק סייב! תראי לי לאמצע, לאמצע! הוא נגע לפניי. What the fuck? מה זה הטורבו הזה? של מי? מה, שלו? יש לו אש כזה עם אשן. What the fuck? מה, יש לי. קח שלך לאמצע. אני... סולו! בום! וואו! אני הייתי בלי בוסט והייתי רחוק. איזה סולו עשיתי, הסתגן. אבל תכתוב בדסקריפשן, היום הייתי בסרטון לילה. וואי, אני מנסה להיות מטומטם. קצת לול. תגידו לנו אם אתם אוהבים את הסדרה הזאתי, אחים לגולד. מה? כן, ועכשיו הפגיעו לנו גול, כי אליי לא יודע לשמוע, סתם. אתה מצוי אותי מדעתי, כסורך מיניהם, כי אין שעתיים עד מחשב. נו, שידלג הרמי. אוקיי, הרמי. יאללה, צא על זה, צא. טוב. כן, אז חברים, בסוף החלטנו לקרוא לזה אפים חברים על הגולד. סבבה? חברים לגולד, אחים על הגולד. אל תחשבו לא נכון, כן? אנחנו לא אחים. כן, אנחנו חברים טובים, לא?
כן. יאה. אחד יצא. אה, זה עדיין, זה פרו ו... עדיין. הפרו והבוט. מה אתה עושה? מה אתה עושה? וואה! יואו, בשנייה האחרונה! יואו! עוד שנייה עשית גם גול. וואו, זה היה יפה. זה היה יפה. וואו. ג'י. וואו, בום. סולו. וואו. אני בדרך כלל עושה את ההצלות, ובור בדרך כלל עושה את הגולים. כן. עכשיו. הפרו יצא וזה אקספרט. אוקיי. זה לא פרט. למה? זה בסדר. אלף ואף. זה שאני אגיע לזה. Oh my god. What the fuck, מה קרה כאן? Oh my god. Oh my god. Look at me. And וואו, מה זה? Oh god. איזה גול, איזה גול. כל כך טוב אקספרט. למה גם אתה יצאת? למה לא נשארת בשער? זה בכלל? יאללה, צא. שר. תציל. לא, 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 לא. אי. וואו. הבוט הזה? טוב. יחסית לבוט. נו, שלך. דפק. נו. כך. וואו, איזה עבודה צוות. What I save? מה save? מה זה save? תגיד. What I save? בכלל היה FK הסרות הזה. אילי. מה? אמא נשמע. טוב. האקספרט הוא... לא חשוב. חשבתי שהוא זה. חשבתי שהוא טוב. לא, לא. דפק, מאיפה הוא בא לי? לא, חשבתי שהוא FK. וואו. נו, תוציל! אך, נכנסתי לג'יאר. נו, מה? אני עושה כאן סלטות. אילי! טוב. Don't worry. Don't worry 2016. תציל את זה, פק! עכשיו זה פרופ אקספרט. וואו. וואו, זה היה התקפה שהם עשו. נו, שלך! אני בלי בוסט. לא, למה הוא פיט את זה? וואו, האקספרט הזה? מצוין. הם אמרתי, הם טוב, הם טובים. קח את זה! אני לקחתי בוסט, לא היה לי בוסט. אם אתם שומעים איזה רעשים כאלו, אז סורי. לא, לא, לא. איי, יו. הרעשים היו אני, סורי. איי, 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 איי. לא, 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 לא. וואו. אתם כתבים וואו, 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 וואו. אתה פרו עולמי, אתה פרו עולמי. אה. לא! לא! יאללה, ג'י ג'י, ניצחנו. ג'י ג'י! מה אתה עושה? טוב, אני מחכה הפוך. אוקיי. MVP קיבלתי. כן. טוב, אז חברים, מקווה מאוד שנהנתם. נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.